טוב, אז ברוכים הבאים לפרק 7 של איזה פודקאסט ואיזה נעליים. עשינו איזה הפסקה קטנה, אבל חזרנו לשגרה, רוני, מה שלומך? אני התגעגעתי מאוד, ואני שמח להיות פה, מה התחדדו? אז אני גם התגעגעתי, היו חגים, היו כל מיני אילוצים, היו תירוצים, אבל אנחנו נמצאים פה, וזה מה שמשנה. אז אנחנו מתקדמים לחזור בגדול הפעם, עם סדרה של פרקים, לא נספר לכם יותר מדי, אבל נשמור אתכם קצת במתח. בכל אופן, למי שקרא ושכח איכשהו על מה מדובר, פודקאסט סניקר של ישראל. רוצים לדבר עם אנשים פה מהקהילה, לתת תוכן כמה שיותר ישראלי, ואולי קצת לפעמים ככה, אתה יודע, לקפוץ ולהציץ לחול. למה לא? אבל without further ado, אנחנו כל כך ישראלים, אז נעבור לאורח שלנו. אז חוץ מזה שהוא גר פה בסביבה של סניקר בוקס, איפה שאנחנו מצלמים, ותודה רבה להם על זה, שזה כבר אתגר בפני עצמו, להיות כל כך קרוב לחנות. וואו. יש איזה אחד אלמוני פלוני בשם קניה ווסט שעוקב אחריו באינסטגרם, שזה גם משהו שנשמח לדבר איתו עליו. אז לבחור, לסניקר עד, קוראים מתן בן דוד. אהלן מתן. שלום שלום. מה קורה? מה מצב? בסדר גמור, רק תדבר יותר קרוב למיקרופון, ואנחנו בסדר איתך. אז איכשהו תמיד יוצא שאתה כאילו פה בסביבה, נכון? כאילו שאנחנו מצלמים או משהו בגלל הקרבה שלך לפה, אז אנחנו שמחים סוף כל סוף לארח אותך על הכיסא הצהוב. וואו, זה כבוד. המוכר, אז כבוד כולו שלנו. וואו. אז קודם כל, כדי להוריד קצת שנייה את הפאניקה, בכל זאת אנחנו קצת חלודים אחרי כמה חודשיים שלא עשינו פרק, אז נתחיל שנייה עם מה כל אחד נועל. מה ניתן לאורח להתחיל הפעם, או ש אורח. יש נוח עם זה? איזי 750, טריפל בלק, גרביים של All at Once, של החבר'ה. שאת אאוט. והמכנס של פרה, גם שאת אאוט. וזהו. מתי, למה, איך? האמת שזה פעם שנייה שיש לי את הזוג הזה. וואלה. היה לי אותו פעם אחת, קניתי אותו מ עשיתי טרייד על כמה זוגות נעליים עם מישהו פה הריצ'ראץ' בסדר, פה הריצ'ראץ' לא נקרא? לא נקרא, הוא סבבה, הוא בול. שמח לשמוע. היה לי אותם, עכשיו, לא הצלחתי ללכת איתם, זה לא התאים, זה לא היה בווייב שלי. מכרתי אותם, או עשיתי איתם טרייד על עמית גלסקה, על זוג של פארנויז, Air Force One. ועכשיו לפני איזה חודש הבאתי אותם עוד פעם, קניתי אותם הפעם, ומאז לא יורדים לי מהרגל. כאילו, נועל אותם פעם בשבוע ככה בכיף, חורש עליהם. שמבחינתך זה לחוש פעם בשבוע. שיש לך הרבה זוגות נעליים, כן. כאילו, כי מישהו אחר יכול לשמוע את זה פתאום, להגיד, מה, נועל את זה פעם אחת בשבוע וזה כאילו הרבה, אז כן, זה נחשב בעולמנו הרבה. זה המון. כן, אז סחטן. אני או אתה דודו? האמת, נשאיר את הנעליים שלך מיוחדות, נשאיר אותם לסוף. אני מת על הנעליים שבאת איתם היום, אז אני ממש מעניינתי לשמוע מאיפה, את כל הסיפור מאחוריהם. אז אין יותר מדי סיפור, New Balance, כמה מפתיע, ממשיך עם הברנד, למרות שזה לא ימשיך הרבה זמן, אז אני מזהיר את כל מי שצריך לשמוע את זה, כל היבואנים בארץ בסוגריים סילון שיווק, אם לא יהיה פה איזה משהו, אני אפסיק, אני זה האיום הלא מוצלח שלי, אבל בכל אופן זה כי המלאי נגמר, או שפשוט נגמר לך מהמלאי? המלאי לא נגמר, אני יכול להגיד את זה בצורה ברורה ובטוחה, אבל אני שוקל כיוונים חדשים, אז זה, אתה יודע. וואה, יש לנו פה איום. השלב הבא. מנסה, כן, למנף פה את המסע ומתן. בכל אופן, New Balance, 992, GR במונחים של New Balance, אין פה איזה קולאב או משהו, צבע סגול, השגתי אותם מאיזושהי חנות בחול, המכס לא היה נחמד אליי בהקשר שלהם, וזהו, נעל נוחה כרגיל, אחד מהנעליים היותר, קרא לזה אייקוניות של New Balance, הדגם הזה, בכלל רוב ה-99 משהו, יש לי אותם בעוד כמה צבעים, אז אוהב את הנעל הזאת. לגמרי, מת על הצבע שלה, מת על הסילואט הזה. תודה רבה. יש לי אותה באפור, ואני מנסה להשיג אותה בעוד צבעים, אבל מאוד יקרה, וקשה להשיג גם New Balance. זה נהיה קטע. הנה, יש מאחוריך. זמין בסניקר בוקס. לגמרי. לא יכול להסתובב, אבל אחרי זה נבדוק את העניין הזה. כן. אז רוני, מה על רגליך? אז באתי היום עם הנייקי ACG
מוהב, שנקראת על שם העיר מוהב במדינת יוטה. העיר מוהב במין איזה מרכז כזה שיוצאים ממנו לטיולים, טיולי אקסטרים כאלה בכל האזור המדברי של, של יוטה, שם טיפוס סלעים ואופני ערים ושייט בקולורדו והכל כזה מאוד אקסטרימי, והנוף שם זה נוף דרמטי כזה ומדבר וסלעים בצורה של קשת. ו... טינקר רדפילד היה יוצא עם, עם החבורה שלו בתחילה שנות ה-90 והיו עושים את כל הפעילויות אקסטרים האלה. ובאותה תקופה היה לו קטע כזה של בוא נעשה נעל אחת לכל ענפי הספורט, היינו את זה עם האייר טריינר אחת, זה משהו שהוא לא כלכלי בשום צורה, אבל איכשהו זה עבר אז. והוא החליט שהוא רוצה לעשות נעל לכל הענפי ספורט אקסטרים האלה, והוא יצר נעל שהיא בהשראת דג באופן מוזר, ומגפי סקי, והאורצ'י שהוא בעצמו ייצר באותה תקופה, וסנדלים של אינדיאנים ומוקסינים, והוא לקח את כל הדברים האלה ויצר איזושהי נעל מאוד מוזרה, שה... הקטע הכי מוזר שלה זה שהוא שם סוליה מנצנצת, שזה הדבר הכי לא קשור לנעלי שטח, אבל באותה תקופה הוא כבר צבר מוניטין בנייקי, כבר עשה את הארמקס 90 ואת הארמקס 1, והיה לו כבר את הרוח הגבית הזאת לבוא ולעשות משהו יוצא דופן. נעל שמאוד מתחברת היום לכל טרנד ההייקר קור, שזה לקחת בעצם לבוש טכני ולבוש טכנולוגי מאוד מהשטח ולהביא אותו לרחובות ולערים. יצא השנה ב-2021, לראשונה יצא ב-1991, אז בעצם לחגיגות ה-30, וכן, זה הסיפור של ה-Nike ACG Mohab. עד כמה אתה, קודם כל סיפור ממש מעניין, אז תודה, אבל עד כמה באמת אתה חושב שהנעל הזאת תעמוד היום בשטח, שאתה באמת עכשיו תצא לאיזה טרק ו... אני אפילו לא יעיז לעשות את זה, כאילו הם עשו אותם מחומרים אחרים לגמרי, הם עשו אותם מסווייד, וכולם יודעים שנייקי היום דופקת את כל ההוצאות שלה, כלומר היא לא נוחה בשום צורה, היא לא משרתת את המטרה שהיא אמורה לשרת, זה ברור. מקסימום להתחמק מחרה של כלבים ברחוב התל אביבי. זה כן, זה כמו אנשים שנוסעים עם הג'יפים פה, ואתה כן. יודע, כל ה-SUV וכל האלה, ובסופו של דבר נוסעים בביצות של שנקים. אבל אנחנו כן רואים, נקרא לזה טרנד לאחרונה, מעולמי של New Balance, יש להם את ה-Yurt, ה-574 שסלי במברי ייצב להם עם המשרוקית הזאת, שזה בכלל הזה בפני עצמה, אבל כן, שנכנסים לתחום הזה. כן, זה עוד נעל נוספת שהוא, עם חברה אחרת שהוא עשה גם בסגנון שמותאם לשטח. אנחנו, איזה עוד חברות אנחנו רואים שעושות דברים לשטח? אז בוא נגיד שיש חברות היום שהן חברות מסורתיות מעולם הריצה, כמו סאקוני וכמו הוקה וכמו סלומון, שהיום יותר ויותר אתרים אנחנו רואים שכותבים עליהם, כי באמת כל הטרנד הזה מאוד חזק. אם נכנס בכלל לסטריטוויר, אז יש את The North Face, שכבר היום היא חברת סטריטוויר לכל דבר, פטגוניה, ארטרקס, זה חברות שהיום לגמרי הביאו את כל הטרנד הזה של טקוויר, סטריטוויר, הייקר קור, קיצור, כל המילים המפוצצות האלה. בקיצור, בסוף תורת הנעליים האלה בעיר, במטרופולין, ולא באמת כן, אבל מצד עכשיו, שני, אבל... הגשם שיורד אליך במזונס, או בטרק שאתה עושה ב... לא יודע איפה, באפלאצ'ים, אותו גשם גם בלונדון. זאת אומרת, זה, עדיין אתה צריך משהו שיגן עליך. אז בסדר, בתל אביב אין גשמים, אבל למי שחי בערים קפואות כמו לונדון, שיקגו, מונטריאול, כן, הוא צריך את הלבוש הזה, כי זה ממש עוזר לו. נכון, ומי שרוצה לקחת את זה יותר לאקסטרים, אז אני מזכיר את הפרק עם שי, הוא יכול לנעול ארדליים. ארדליים. כן, אבל טוב, חזרה לאורח שלנו, מתן. אם הייתי יודע שאתה חבי סיפורים על נעליים, גם אני הייתי מביא. אתה תביא, אל תדאג, זה לאט לאט יגיע. אז בואו נתחיל עם הסיפור שלך, בכל ה... עולם הזה של הסניקרס, מה זה הקרון הראשון שלך, הסניקר הראשונה, שאתה מנסה עכשיו ככה, on top of your head? הסניקר הראשונה שאני יכול לחשוב עליה זה היה Air Force עם לברון ג'יימס, שמצאתי באיזה מגה ספורט עודפים שכוח אל כזה בחולון או משהו כזה, זה היה מידה 44.5 או משהו כזה, זה היה 10.5. אני לוקח, שם אותה על הרגל, אני יודע שזה לא המידה שלי, אני אומר לי, אמא שלי, לא, הכל טוב. זה שלי, זה המידה שלי. וחרשתי הם על הצורה באיזשהו שלב, כאילו, חרשתי הם על הצורה פשוט. זה היה האייר פורס הראשונה שקניתי, כאילו, והסניקרס הראשונה שקניתי. כי למרות שבתכלס, אתה גם יכול לסתכל על נעלי כדורסל בתור הסניקרס של פעם, שנעלם עכשיו עם הזמן קצת. אבל זה היה אייר פורס. אתה בעצם הגעת מעולם הכדורסל. כן, בעולם הכדורסל, כאילו, בסופו של דבר,
זה מה שמבדיל אותך משאר האנשים, כי כולם עם אותם מדהים, לכולם יש אותם צבעים, מקסימום אתה יכול לשים את הסליב כמו אייברסון, או את, את המגנזה, כן. את ההדבנד, אבל הנעליים זה מה שיחד אותך. אתה תמיד רצית את הזוג שאין בקבוצה השנייה, או שזה יהיה משהו מגניב שתוכל feel like Jordan, או כמו קארטר, או כמו מגריידי, או כמו קובי, או כמו כל אחד מהשחקנים הגדולים. איך שאר השחקנים הגיבו לנעליים שלכם, זיהו את זה או ש... לא, האמת, כולם, לכולם היה את זה, כולם מכירים. אתה בא עם נעל, רוב הסיכויים שיודעים איזה נעל זאת. כי שוב, כשאתה בא מאותו עולם זה אחרת. אבל אם תצא מהמגרש עם הנעל הזאת, אף אחד לא יודע, אף אחד ברחוב לא יודע שזה נעל של קארטר, או אף אחד ברחוב לא יזהה שזה נעל של לברון. אלא אם כן הוא מתעורר בשלוש בלילה לראות משחק שלו. אחרת. אתה מאלה שהיו באים כאילו עם כמה זוגות כאילו לאימון ומחליפים או כאילו... לא, לא, כמה זוגות, כאילו, זה לא זוג בית, זוג חוץ, זוג למגרשים. אחרי שפעם אחת נסענו למשחק חוץ והגעתי למשחק, למגרש כאילו אספלט, אשכרה מגרש של מגרשים כאילו. החלטתי לקחת איתי עוד זוג כל פעם, רק כדי שאם נגיע למגרש כזה. וכן, ככה הייתי... מה זה, הזוג ספר כמו משקפי בית כאלה? כמו ה... הזוג שהיית הולך איתו גם לשיעור ספורט, תקרא לזה. כן. נכון, היה את הקטע הזה של משחקים באספלט, שאתה בא כאילו לאיזה כפר ו... כן, פתאום אתה מוטט את עצמך, משחק... ואין פרקט. אתה משחק על מגרש שהוא עקום, הוא ליטרלי עקום, שיחקנו עם בגנים ארוכים, כן. כי היה קר. כאילו, לדעתי זה היה אפילו בגוש הציון, זה משהו כזה, אלוהים מדרך הגענו לשם. מה הקשר? יבנה לגוש הציון. אז היית בא עם שני זוגות נעליים כל פעם? אם לא, אחד עליי לפעמים, ועוד בין אחד לשניים בעתיק. כאילו טוב, יכול להיות שכבר שם מתחיל הג'וק הזה של כל ה, אתה יודע, של הנעליים, אולי לא, תתקן אותי, אבל כאילו היום כל אחד, כאילו אתה יודע, בסטנדרט כאילו קפקפים, ולשמור את הנעליים כבר, אתה יודע, רק למשחק עצמו. היום במשחקי NBA הם כבר מחליפים זוג במחצית. או לא יודע, כל רבע, או כאילו בעונה יש סתם 82 משחקי עונה רגילה, ואז גילו בסוף העונה שלברון שיחק עם 200 ומשהו זוגות, או לא יודע מה, כאילו משהו לא נורמלי בכלל. באמצע פסק זמן הוא הולך ומחליף, כן. כן, אבל אולי, אבל זה גם בא מאיזשהו מקום של, אם אתה ילד שאתה משחק על אוסל, כל נעל עולה אז 800-900 שקל, ואם אתה תשחק עם אותה נעל, הרבה, בהרבה מקומות, או באספלט, או במקום כזה, ענה פשוט תארס. כן. אז אתה גם נסה לשמור על זה כמה שיותר. היה לי פעם אחת, אני זוכר שאבא שחזר מארצות הברית, הביא לי לברון 5 או 4 של האולסטאר, ובאותו זמן זה היה היחידי שהיה לי, וחרשתי להם על הצורה, והם תוך 3 חודשים נהרסו. כי אתה מתאמן איתם 4 פעמים בשבוע, ואתה עושה איתם אימונים בחוץ, של הריצה גם, אז ענה נהרסה. אז אין לה סיכוי באמת. אוקיי, ואז מתי אתה מתחיל באמת לקלוט שכבר, טוב, זה לא איזה לברון ספציפית, או שזה לא איזה איירפורס ספציפית, אלא כבר מתחיל להתגבש פה איזה משהו של מעבר? תמיד הסתכלתי על הדברים האלה, אבל לא היה את המקום לקנות, עד שגיליתי את סניקר בוקס, בזמנו זה היה בן יהודה, ביום הולדת 19 שלי בערך, שתי ידידות שלי ואני הלכנו לטייל, ואני זוכר שקראתי כתבה בבלייזר, על השקה של ג'ורדן 11, לדעתי זה היה ברד? זה היה ברד. נכון? אז קראתי את זה... מהבודדים שקוראים כתבות בבלייזר, השקה. מצאתי את זה באינטרנט, אז כאילו, לא נראה לי ש... זה לא היה ג'ורנל עצמו, אוקיי. בדיוק. וקראתי על החנות, ואמרתי, אני חייב לבוא לראות את החנות הזאת. ובאתי, זה היה בדיוק ביום הולדת שלי, ויצאתי משם עם 2 זוגות או 3 זוגות. זה גם פעם ראשונה שהגעתי הביתה וצילמתי את הנעליים ככה, מה קניתי. 3 זוגות של איירפורס זה היה. אחד זה היה עם הסיטי פק, אם אני זוכר נכון, שזה היה ניו יורק. אחד עם האלפה הזאת. אבל אפשר לראות אותם נראה לי אצלך באינסטגרם, איזה שיטוט קליל שעשיתי לפני ככה שנת 2013-2014, אצלך באינסטגרם כבר מתחילים לראות שאתה מתחיל להמיס אירפורסים. ברגע שאתה מתחיל להרוויח כסף, אתה מתחיל לעבוד קצת ויש לך את הכסף בכיס,
אתה גם מרגיש יותר בנוח לקנות, כי אתה כבר לא מבקש מההורים כסף כדי, אם אני רוצה לקנות נעל, אז נעל אחד סבבה, אבל אם אתה קונה ארבע ואתה מבקש מאמא, אז יש בעיה. כן, אין הצדקה בעצם, כן. אז אוקיי, אז זה היה בהתחלה כדורסל, נעלי כדורסל בשביל העיסוק עצמו, בשביל הספורט, ואז זה הופך להיות אייר פורס אחד, ואז איך זה ממשיך? זה ממשיך באייר פורסים, זה מתקדם ל... ממשיך באייר פורסים, באיזשהו שלב זה מתקדם כבר לג'ורדנים. אוקיי. פשוט ברגע זה, מה שקורה, ברגע אני אוהב גם את המרדף אחרי הדברים. אייר פורסים לא היה בארץ כל כך, היה תחנות בשנקין, היה בסניקר בוקס, וזהו בעצם, אם אתה הולך, הייתי עובד נגיד במגה ספורט עודפים, פתאום מגיע לנו משלוח של אייר פורס 1 לבנה, white on white, לקחתי באותו יום 4 זוגות. כאילו שמתי אותם, עטפתי אותם בסדל, בנייר כזה, שמתי אותם תחת... היום אני מבין למה אנשים עושים את זה ועושים את זה, אבל למה אז עשית את זה? כי ידעתי כמה, דבר שם זה היה ממש זול. כי ברגע שאתה מגיע לחנות עודפים, היה לי את 50% הנחה. או בסדר, אז אתה קונה נעל אחת בזול, למה צריך לקטר? אני יודע שזה נהרס מהר, אייר פורס לבנה. אז שמתי אותה, ושמתי אותה בשבילך. זה בשבילי, זה הכל בשבילי, זה לא למכירה לו משהו, כאילו... ואז ברגע שזה התחיל לבוא לארץ, ואתה רואה יותר ויותר אנשים הולכים איתם, ואתה נכנס לחנות של מגה ספורט, ואתה רואה אותם, ומתחילים הרבה יותר להביא אותה לארץ, מאבד טיפה מהקסם שלו, שאתה רואה את זה בכל מקום, ואז תעבור לג'ורדן. ואז אותו דבר, יש את המרדף, ויש את החנויות הספציפיות שמביאות את זה, ואתה צריך לעמוד בתור, ולמצוא איזה חנות בארצות הברית, ולהגיד לחבר שלך שטס, לדוגמה ככה, נגיד, הכרתי את אדיר דון. הבן אדם היה באוקראינה, לדעתי. עכשיו, יש תמיד עכשיו את הטרנד של בן אדם מגיע לחנות, מצלם את החנות, מה יש בין העולם, תראו מה יש פה בחנות הזאת. כן. ההבדל הוא שאז, לפני 8 שנים, זה לא היה תראו מה יש בחנות הזאת, זה... האם מישהו צריך שאני אביא לו משהו? והוביל לי משם זוג, הוביל לי משם זוג של ג'ורדן 2, רדיו, משהו. וככה גם הכרתי אותו. אז היה סוג של רדיפה אחרי דברים, תמצא מאיפה להביא. אתה רואה את הזוג הזה, קניתי אותו דרך חבר שהביא לי מפה, או דרך שוק שחור שהיו מביאים פעם, או הרבה פעמים דרך סניקר בוקס. שהיית נכנס לחנות ופתאום מועד מביא לך זוג של... ג'ורדן 1, פרש פרינס לדעתי, היה איזה משהו כזה, איזשהו זוג כזה יפה. שמתי אותו על הרגל, לא, אני עדיין לא בג'ורדן, זה לא כזה נוח לי. אחר כך שחזרתי, כן קניתי. או קניתי ג'ורדן 4 אחרת. זה פשוט אחרת. כן, היית לומד נגיד להבין את הטעם שלך לאט לאט, לא דרך אינסטגרם עדיין, לא דרך... כן, נראה לי שהדברים האלה עדיין לא היו. כן. אז פשוט התחיל ככה. אוקיי, ואז בתקופה שאתה עושה את הכתבה עם מתן, באינסטקופ, בבלוג, רוב האוסף של מתן נראה בעיקר מורכב מג'ורדנים, אפילו ג'ורדן 3 גם. ג'ורדן 3, ג'ורדן 4, הם עדיין פה, זה לא הלך לשום מקום. ג'ורדן 3, ג'ורדן 1, כן, גם הקוז עדיין שם. אבל היום אנחנו נמצאים במקום אחר, לא? מבחינת האוסף שלך, איך הוא נראה היום? בוא תתאר לי אותה פחות או יותר. השלוש והארבע נשאר אותו דבר, חוץ מזה שטיפה רידעתי דברים שראיתי שאני לא הולך איתם, אבל לא משהו שהוא גרי שלי, כמו נגיד הג'סטין שאמרת, או הקוז. רידעתי גם זוגות של ג'ורדן 1. מכרתי את הספיידרמן, ומכרתי... כל מיני זוגות פשוט שישבו, וראיתי שאני לא נועל אותם. אז פשוט התחלתי לרדת טיפה. עדיין יש לי שם 20 זוגות של ג'ורדן 1, עוד 20 זוגות של ג'ורדן 3, ועוד 3 של ג'ורדן 4 ו-5. ויוצא לך לנעול אותם? כן. יום שישי נעתי את הג'ורדן 5 של הסופרים. לאירועים בדרך כלל אני הולך עם הג'ורדן 3 של פוצ'יגמה. 5 הופעה את עדיין יש לך? 5 הופעה את עדיין יש לי את השחורה, ואני עדיין הולך איתה. על מדהימה. כן, מגניבה. תראה, אני מבין אנשים שנפטרים לאט לאט מהאוסף ג'ורדן אחד שלהם, ואני, אתה יודע, אני הכי מבין את הסיבות, אבל למה להיפטר משלוש וארבע, שזה דגמים שאתה יודע, עדיין לא נשרפו? פשוט בגלל שאני רואה שאם אני לא נועל אותם הרבה, אז סתם, כאילו, זה אומר שאני לא באמת אהבתי את הזוג, או שאהבתי אותו, אני יכול לשים אותו פעם אחת, ואני רואה שהוא לא זורם לי יותר. ואם אתה רוצה לקנות דברים אחרים, אתה לא רוצה להביא שזה יבוא על חשבון דברים שלך מהבית. אז אתה מוכר זוג אחד של ג'ורדן 3. אתה יכול לקנות את ה-Easy 750 שראיתי אצל מישהו. אתה מבין? אז זה הכל הולך מאחד לשני. אתה לא רוצה, אני עכשיו הוצאתי 20,000 שקל על נעליים,
אתה לא רוצה שזה יבוא לך מהחשבון בנק. אל תגלה לנו כמה. זה בערך. אתה לא רוצה שזה יבוא לך מהחשבון בנק. אתה רוצה שזה יבוא לך על חשבון דברים שיש לך כבר, במיוחד אם אתה לא נועל אותם. כן, במיוחד אם אתה יכול לעשות גם איזה רווח קטן, לא? לגמרי, אבל אני עדיין מנסה להבין. אתה אומר שיש לך בסביבות ה-20 ג'ורדן 1, ג'ורדן 1. ועם כל מה שקורה פה בארץ, כבר מעל שנה האחרונה... השקות של מידים בפוטלוקר. השקות של מידים, השקות של עיים, בכל זאת, זה מאבד קצת מהקסם של הדגם עבורך, אתה מרגיש שאתה מתבאס, מוצא את עצמך לנועל את זה פחות, בגלל שאתה רואה את זה בכל... בטח שכן, זה נראה לי אחד הדברים שהכי גורמים לי לא לנעול אותם, כי אם אתה נכנס לחנות, פעם אחת חבר שאל אותי, אתה עוד פעם עם האיזי, אמרתי לו, תסתכל עכשיו על החנות, יש פה 20 איש בחנות, כמה מהם עם ג'ורדן 1, לואו, מיד או איי, ואם אתה אומר איי, זה סבבה, אני אפילו מוריד לך את זה, אני אפילו לא מחשיב את זה, באותה חנות מתוך 20 איש, 20 אנשים, היו 8 או 9 אנשים עם ג'ורדן 1, לואו, מיד, משהו שמוריד לך מזה. בסופו של דבר. ברגע שאתה נכנס לחנות ומה שאתה... יש לך כל כך הרבה נעליים, יש לך כל כך הרבה דברים מגניבים, ואתה פשוט... כמו אחד מכולם, זה מוריד מהכיף שזה. אני זוכר סיפרת לי על האיש שאמרה לך, אתה זוכר את הסיפור כן, הזה? כן, יש את הסיפור שגם סיפרתי את זה לדודיהם. שהגעתי לעבודה עם ג'ורדן 1 שיקגו או ספיידרמן, אני לא זוכר מה זה היה, ואז מגיעה מישהי שעובדת איתי, חמודה והכל, והיא מסתכלת לי הנעלה, ועושה, יא, איזה יופי, בדיוק קניתי כזה לבת שלי. אתה יודע מאיפה אני יכולה להביא לה את זה בוורוד אולי? כזה, לא, זה לא מה שהבאת לבת שלך. מה שהביאה לבת שלה זה לא חיקוי, אלא זה בעצם מיד. רוב הסיכויים, כן, זהו, במקרה הטוב זה מיד, במקרה הפחות זה גם יכול להיות חיקוי. אתה רואה, כולנו רואים את הסרטונים האלה של אנשים שמוצאים מסקית זבל לזוגות של ג'ורדן 1 הנערף. אז... מה, אין מודעות, אין מודעות. אני חושב שהיום גוגל הוא באיזשהו מקום אוטוריטה, ואם אתה רושם ג'ורדן 1 בגוגל, ובתוצאות הראשונות אתה מקבל חנויות שמוכרות ג'ורדן 1, אז אף אחד לא אומר לך שזה מזויף. זה נראה אמיתי, יכול להיות שזה מיוצר, אתה יודע, יש כל מיני גריידים כאילו לזיוף, יש כמו המקור, דומה למקור, ליד המקור, בערך המקור, יבוא מקביל. אותו מפעל. וכשאתה אומר לה, אז הוא שזויף, הוא אומר לך מה פתאום, זה לא זיוף, כי בוא נדבר על מה זה זיוף בכלל. כן. אז אנשים קונים, והם לא יודעים שהם קונים זיוף, וזה נעשה פה עוול גדול להמון אנשים, לדבר הזה. וגם, זה לא משהו, אני לא אראה עכשיו מישהו ברחוב, אני אגיד לו, זה מזויף. אבל נגיד, קרה לי שבן דוד שלי בא לי עם איזה נעל ככה, אז הוא מסתכל, איך הנעל הזאת? אני מסתכל, איי, מזויף. אז אולי אנחנו יכולים כבר לנצל את הבמה ולתת איזה טיפים לאנשים של אולי לא כמובן לדעת לפי דגם מה זה מזויף, לא, אבל כאילו... תשמעו, אם אתם נכנסים לחנות באינטרנט ורואים שיש לה את כל המידות ויש לה את כל הצבעים של נעל שהיא מאוד מאוד מבוקשת, זה מזויף. לא, לא. בוא נגיד, אתה יודע, בכל זאת, אתה יודע, נשים כוכבית קטנה שלא נצא בהצהרות יותר מדי. ג'ורדן אחת, היי, שיש בה את כל הצבעים, את כל המידות, היא מזויפת. אין פה שום כוכבית. במיוחד שיש לך השני ב-50% הנחה. זה לא ראיתי האמת. ראיתי מלא. אבל כן, זה לא ייתכן הדבר הזה. זה נעל שאין להשיג אותה, המחירה שלה נגמרת בתוך שניות בודדות, ואתם יכולים להשיג את הנעליים האלה, זה לא שאי אפשר, אבל באתרי ריסל, כמו סטוקקס, כמו גרייד, כמו אי-ביי, לא באתרים בארץ. אז אנחנו מדברים אם יש להם את כל המידות, וגם אם זה בדרך כלל במחיר... במחיר סביר נגיד של הנעל, כמו שהיא נמכרת בחנות ריטל, שהיא נמכרת בחנויות עצמן. ובמחיר ריטל כמובן. ובדרך כלל גם רשום לך משלוח, 10 עד 14 ימי עסקים, וכל מיני דברים כאלה. כן. אם אתם רוצים, זה מקסימום לקפוץ לחנות פלאגים החמודה שלכם באינסטגרם, שיש לכל מיני כאלה ילדים שקונים את זה, או חברים שלנו גם שעושים את זה. אבל בסופו של דבר, רוב הסיכויים שזה יהיה פייק, אם תקנו בחנות אינסטגרם שרשום שיש להם את כל המידות, את כל הצבעים, במיוחד אם אתה בהנחה. כן, כן. אם זה טוב מדי כדי להיות אמיתי, כנראה שזה בדיוק. וזה באמת אישו, כי אני, אתה יודע, פונים אליי חברים, משפחה אפילו, ואומרים לי, תגיד לי, אני רציתי לקלוט מהמקום הזה וזה, אני מסתכל ואני כאילו תופס את הראש ואומר לי, מזל שלא, אבל זה כל כך פופולרי, כל כך נפוץ בכל מקום. כי הם הדיוטות, בהי, כן? לא אנשים, זאת אומרת, הם לא מבינים את התחום, צריך להכיר וצריך לדעת שיש ביקוש, והביקוש עולה על ההיצע.
זה, אתה יודע, זה דברים שרק מישהו בתוך התחום, והוא חי אותו ונושם אותו, הוא מכיר את הדברים האלה. ואנשים, דרך אגב, זה לא קשור למידת ההשכלה שלהם, וזה חלילה. יכול להיות בן אדם מאוד אינטליגנט, שפשוט לא מכיר את התחום הזה, זה הכל. ברור, והוא נעל במחיר של 500-600 שקלים, אומר עצמו, כאילו, מה הסיכוי? כאילו, זה מחיר... זה מחיר זול. זה לא מחיר, זה מחיר של הנעל, וכאילו, למה לא? ויש למה לא גדול. בכל זאת, אז ראו זהרתם, ותמיד טוב להתייעץ עם אחרים, בכל זאת אתם משקיעים ממיטב כספיכם על זה. אז חזרה לענייננו, אז היית ג'ורדן, נקרא לזה ג'ורדן בוי, או לא יודע איזה מילה להשתמש, אבל היית חזק בג'ורדן. ולאט לאט אני רואה בתקופה האחרונה רק איזי אצלך. שאתה נועל לפחות או שאתה מפרסם, או שאני פוגש אותך לפעמים. איזי, איך נוצרה הטרנספורמציה הזאת בעצם? או מתן ווסט, בוא נקרא לילד בשמו. ברמה כזאת שקניה ווסט בעצמו עוקב אחריו באינסטגרם, שזה... בעצמו. האמת שאני לא יודע, זה התחיל מלקנות את הזוג של הקוונטום שנה שעברה שיצא. אוקיי. והקוונטום שמתי אותה, כי היא גם סוג של נהג כדורסל בסופו של דבר. זה היה המיעוד שלה. נכון. וישבה עליי מגניב, ישבה עליי איך שאני אוהב את זה, ו... יושבת גדול מאוד על הרגל. כן, יושבת כמו נהג כדורסל, בסופו של דבר. ואז הבאתי את הווייב ראנר, וקניתי את הווייב ראנר, וקניתי 500 בלש, עשיתי טרייד עם זיו, ומפה לשם אתה רואה שאני, אני רואה שאני הולך, וזה מתאים לי לבגדים ולדברים שאני קונה, תקרא לזה לסטייל החדש שנהיה בשנה האחרונה, ירדתי 35 קילו, אז באיזשהו מקום. אספקט. אז באיזשהו מקום, הכל השתנה. למה מכרתי את ה-Easy 750 טריפל בלק פעם ראשונה? כי לא יכולתי לנעול אותם. הרגע שלי, זה לא היה נסגר. לא יכולתי, זה לא התאים בשום צורה. ואחר כך פשוט, עם בגדים החדשים, ופשוט עם הסטייל, פשוט, אתה צריך משהו שיעבוד טיפה אחרת. הג'ורדן 1 כן יכול לעבוד, אני פשוט... פחות אוהב ללכת איתו. הג'ורדן 4 אני עדיין הולך איתו, ג'ורדן 3 אני עדיין הולך איתם. אבל זה נהיה פשוט נהיה שכזה, אוקיי, בא לי לשים את הזוג הזה, ואני רואה שאני חוזר בריפיט על אותם זוגות של האיזי. זה נכון, אבל אני אוהב את התהליך הזה, כי זה תהליך הכי טבעי והכי נכון שיכול להיות, שבסופו של דבר, זה עובד הפוך, אתה לא מחליט מה אתה אוהב, אלא אתה שם לב מה אתה נועל, ואז אתה מבין שאתה אוהב את זה. וזה קורה הרבה בנעליים, זאת אומרת, זה תהליך שהוא כאילו לא מודע לעצמו. וזה יפה שזה קרה לך עם האיזי. מבחינתי זה... אני שם לב את זה על עצמי, גם אצלך זה ככה? אצלי אני כן... כאילו, אנחנו רואים שזה ככה. אז אצלי בעיקר היה נייקי. לא, אצלי באמת היה נייקי, ובאיזשהו שלב, אתה יודע, אצלי זה בעיקר בגלל מה שראיתי שקורה בחוץ, ושוב, אתה רוצה להיות קצת יותר ייחודי, ואז אתה נועל... נעליים שונות, ואז אתה מדבר עליהם בפודקאסט, וגם כמובן זה לא קשור אלינו, כן, זה מה שקורה בעולם, ופתאום הרבה נועלים את הנעליים האלה, אז אני מתחיל שם לבזול לכיוון, אני לא אספר בינתיים, אני אשמור את זה לעצמי, אתם תראו בפרקים הבאים, אבל בכל אופן, אבל אצלך אני רואה שזה כאילו, אתה יודע, זה לקפוץ ממחנה למחנה, כאילו יש נייקי, יש אדידס, סבבה, מי שנועל גם וגם זה סבבה, אבל אצלך זה היה כאילו רק נייקי, ופתאום זה הפך להיות כמעט רק אדידס. אני עדיין לא נועל אדידס. אני נועל איזי. אוקיי, ובוא תסביר לנו את ההבדל למי שלא... בשביל הקטע הזה. אני עדיין לא מסוגל לשים, לנעול, למרות שיש כמה דגמים שהם יחסית יפים. שלושה פסים. אני עדיין לא יכול לשים את הטרי סטרייפס, כאילו זה לא עובד לי. למה? שוב, זה מהכדורסל, זה מהדברים... לא עובד לי בראש לעשות את זה. שים לב, בזוגות של האיזי אין כמעט תזכור לאדידס. כאילו, פה יש טרי סטרייפ, אבל זה פה. כן, בווייב ראנר יש כזה גם, בכזה מחזיר אור. בדיוק, זה במחזיר אור, זה פחות במשהו שאתה רואה. גם יש לי וטו מהאישה, האישה מסתכלת לי על הזוג של אדידס, היא שואלת, לא, אתה לא נועל אדידס. כן? זה לא עובד. אבל זה באמת שאלה, למה אדידס... או לפחות למה קניה לא מתעקש שזה יהיה מותג נפרד, אלא שזה, קוראים לזה אדידס איזי. והוא מספיק גדול בשביל שאתה יודע, זה יהיה כבר איזי. כלומר, אף אחד לא מזהה את זה כאדידס. אולי זה גם יותר נוח לו, הוא משתמש במפעלים שלהם, למרות ש... לא, זה ברור. נגיד האיזי 450, זה עכשיו שקניתי ביום שישי, יש איזה מדבקה, made in Germany. אז אני לא יודע אם זה כל כך באותם מפעלים ובאותם דברים.
בסופו של דבר יש גם עניין כאילו ב... את האינטרס של אדידס אני מבין, את האינטרס של קניה לא, אתה יודע, להתעקש על הדבר הזה ולהפריד את עצמו מאדידס, זה אני מבין. יש לו גם את הליין שלו בסופו של דבר, יש הרי איזי סיזן, הרבה זמן לא יצא, אבל יש, יש את המרץ שלו, יש את הדברים. החוצה הזאת זה איזי סיזן, זה לא אדידס. כן, הוא להפסיק עם זה, היה תקופה של קולקציות ואני רואה שזה פסל. זהו, זה לאט, עכשיו זה יותר במרץ וכאלה, למרות שגם אז זה היה. אבל בסופו של דבר, אני עדיין לא מסוגל ללכת עם נעל שהיא 3 סטרייפס, כאילו... כן, מההתחלה עד הסוף, בדיוק. זה מעניין שהוא אומר את זה, כי אין לי הייט לאדידס גם, אבל אין לי נעליים ואני לא רואה את עצמי... זה איזו שריטה בראש, אני לא יודע איך להסביר את זה, אבל... באמת? תשמע, אני חושב שהפורום שכאילו... לא, נעשה גמרי. אפשר לא לאהוב את הדבר הזה. נעשה גמרי. זה נעל מדהימה, כאילו... אז... לא יודע, אני אף פעם לא התחברתי, אבל יש להם נעליים יפות, ומי שאוהב שיהיה לו לבריאות, וכל אחד ינעל מה שהוא רוצה, ו... לגמרי, זה דקס 8,000. תשמע, אתה יודע, אם כבר, אני אספר שיש לי הרבה דגמים של נייקי בבית, אבל מכל סוג של נעל יש לי דגם אחד, יש לי ארמקס אחד, אולי ארמקס אחד יש לי שתיים. אבל הדגם שיש לי הכי הרבה ממנו, זה אדידס ZX 8000. וואלה. כן. שזה כאילו אני... זה דגם מדהים בעיניי. אז אם תיקח את זה, הדגם שיש לי הכי הרבה בבית, זה ג'ורדן 1. זה, אני, אבל אני לא אלך איתם. אז כאילו מה זה שווה? אתה לא שוקל בכל זאת... אתה לא שוקל בכל זאת אולי לנצל את התקופה עכשיו, שזה עדיין, אתה יודע, נמצא שם ב... כנעל נחשקת ו... שוב, רידלתי קצת, אבל שמרתי לעצמי, שמרתי את הבקבורד, שמרתי את הברד, שמרתי את השיקגו, שמרתי את הדברים הייחודיים, כאילו המגניבים שאני אוהב אותם גם, את הצבעים ואת... פשוט רידלתי בצורה כזאת של לא צריך 5 זוגות של ג'ורדן 1 אדום לבן שחור, כאילו שנראים גם אותו דבר, בגלל זה נגיד ספיידרמן, לא צריך אותו. לא נראה לך עושה מעשה שחר ו... ובוחר במחירת חיסול. לא, עדיין נשאר לו גם איזה 40-50 זוגות, הוא לא באמת, זה לא באמת היה חיסול. החיסול לא חיסל, כן. החיסול לא חיסל. הוא כמו הטרמינטור, הוא חוזר. יפה. טוב, אז לאורך הרעיון פה, זרקת כמה פעמים את המילה, מכרתי, עשיתי טרייד. בוא תספר לנו על זה קצת, כי אתה כן, אני מרגיש ממך שיש הרבה עיסוק סביב העניין הזה, אתה עושה כל מיני עסקאות טרייד כאלה של כמה נעליים, תמורת כמה נעליים, או... האמת שהרבה זמן לא היה משהו כזה, כאילו, אבל זה חלק מהכיף, זה אוקיי, יש לך נעל ממש ממש יקרה, בוא נראה מה יש לי באוסף שלי, שאני יכול להביא לך, אני יכול לעשות לך טרייד, על הנעל הזאת. על הזוג הזה החלפתי Air Force, כאילו זה הקודם, לא זה שקניתי עכשיו בכסף, Air Force One של קובי, השחורה, Air Force One, Year of the Snake, וג'ורדן 3, Air Force, אם אתם זוכרים את הפיוזיון שהיה. רוצים לשכוח. כן. מה שאהבתי את זה, אבל לדעתי שלושתם, אולי אספתי עוד קצת כסף, אני לא זוכר בדיוק מה היה שם, אבל בסופו של דבר, אם יש לך זוג שאתה ממש רוצה, והוא ממש יקר, לפעמים קשה לך להוציא את הכסף מהארנק. אתה עובד בשביל הדברים האלה, אתה צריך לשלם שכר דירה, אתה צריך לשלם אוכל, אתה צריך לעשות הרבה מאוד דברים. אתה רוצה גם ליהנות. אתה רוצה גם ליהנות מהחיים. אם תוציא את הכל על נעליים, זה יהיה לך בעיה. אז בוא נראה מה יש לי באוסף, שאני פחות הולך איתו, ואתה תהנה ממנו יותר ממני, ואני אהנה מהזוג שלך יותר. יפה, אני זוכר הסיפור שלך על הטרוויס סקוט, זוכר מה שיש? כן, הטרוויס סקוט, שגם איתו זה היה עם דוד. שהיינו פה במה, זה נראה לי היה הקמפ האחרון שהייתי פה, על הפיין גרין, ג'ורדן 1 פיין גרין, והוא בא עם הטרוויס סקוט 6 הירוקות. בהתחלה, לא ראיתי אותם, ראיתי אותם עליו, ואמרתי, I need it, כאילו, אני רוצה אותם. והחבר'ה פה שהסתובבו ואמרו, לא, אין מצב, כולם מנסים להוריד, כולם מנסים לקנות את זה ממנו, אתה לא תצליח. אמרתי להם, תנו לי 10 דקות. הלכתי איתו סיבוב, הולכים, חוזרים, נסעתי להביא איזה זוג מהבית, ואחר כך הבאתי לו את הזוג השני שהוא היה בבית של ההורים שלי, כי גם שם יש לי עדיין זוגות. הוא יצא מפה על כפכפים של חבר שלו, אני יצאתי עם הזוג ביד, שמתי אותם, והלכתי לארוחת יום הולדת שלי. ואתה לעולם לא תספר מה הייתה בפגישה הזאת? לא, מה היה, שכנעת אותו? לא, ישבנו, יצאתי, דיברתי איתו, דיברנו, בסופו של דבר יצא מזה שעשינו טרייד, כאילו, ואני לקחתי את הנעליים הזאת, ואלה היו הנעליים ליום הולדת שלי. יפה, טוב, אז אתה רואה למה הוא עבר קרוב.
כדי שיוכל לעשות את הטריידים האלה. לא, האמת שזה היה עוד שהייתי באבן גבירול. אני יודע, אבל בשביל זה עברת, כי אתה מבין שאתה צריך להיות קרוב לנעליים שלך. יאללה, יאללה, מאז שעברתי לפה אין יותר קמפים, אין יותר שום דבר. הגיעה הקורונה, הרגה אותי. הייתי בטוח, אנחנו נבוא, נעשה קמפ, אני שם להם שבועיים לפני כבר דף. מתן ראשון, אני פה כל יום. וישן בבית גם. בדיוק. האמת שזה, ככה אני פגשתי את מתן, כאילו הוא לא נראה לי בטוח זוכר את זה, אבל באחד מהקמפים פה, לפי דעתי זה היה ג'ורדן אחד NYC to Paris, יכול להיות. לפי דעתי. מאיזה בדיקה מקדימה. ואני זוכר גם שפגשתי אותו, וזה היה כזה קטע של, הגעתי לפה ובדיוק לא הבנתי למה יש פה הקראה כל שעתיים, ככה זה היה. ואז אמרו לי את החוק הזה, שהראשון שמגיע לקמפ הוא זה שקובע את הזמנים. כן? יש חוק כזה? לא יודע אם זה תופס, לא הייתי בקמפ כבר שנתיים, אבל יכול להיות שכן. הראשון שמגיע הוא זה שקובע. זה בסה, בסה לראשון. לא יודע אם בסה לראשון, אם הוא מחליט של כל שעתיים. כמו חניך תורן כזה, כאילו. כן, אבל לדעתי... באיזשהו שלב זה גם יורד בשעות האחרונות. כן, לא, בשעות האחרונות זה יורד. אם אתה פשוט מתחיל מהבוקר, אז יהיה פה כל שעה. במיוחד שאם אני זוכר נכון, הסיבה שהיה שעתיים, זה גם שהיה עוד דרופ בגינדי, של איזשהו איזי. אז הם עשו כזה שעה פה, כאילו, הקראה פה, הקראה שם, הקראה פה, הקראה שם. עכשיו, לי לא היה אכפת שזה שעתיים, כי אני לא קניתי את האיזי באותו זמן. הבנתי. אז מעניין, אבל זה ההיכרות שלי איתך. אבל זה שהשתקרנו אחר כך, שחיכינו לנעל אחר, אתה לא מספר. דודו, השתקר? וואו, ישבנו פה. קשה לשקר אותי. כן שתינו כמה בירות, אבל לא השתקרתי. לא. זה אני צריך לראות. ישבנו יום שבת אחד, מ-11 בצהריים, 10 בבוקר בערך, עד הפתיחה של 8 בערב. זה היום ארוך. יום ארוך מאוד. אנחנו ושחר סבג. יושבים שם באיזה בר שם, אומרים לה, תקשיבי, אנחנו כל שעה הולכים וחוזרים, הולכים וחוזרים, הולכים וחוזרים. כן, השאיר לנו את השולחן כאילו, השאיר את החשבון, וכל פעם כאילו היינו קופצים לפה להקראה, רשימה, וחוזרים לשם, וככה עברנו יום שלם, גוד טיימס. כן, פחד ותיעוב. אז עם כל המחירות שלך והטריידים, יש איזה משהו שאתה מצטער שמחרת, שאתה אומר לעצמך, סמק, לא הייתי צריך לעשות את זה? אני הפעם הראשונה שזה הבאתי אותם מעמיד גלסקה את הפעם הראשונה, אז עובדה שהבאתי אחר כך, קניתי אותם אחר כך בחזרה, אז כנראה שאני מתחרט את זה. ואז קנית אותה שוב, יש עוד איזה שינה שאתה חושב עליה שאתה אומר עצמך, כאילו, הלוואי והיה לי אותה עכשיו? וואו, לא... לא, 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 לא חייב, כאילו... לא עולה לי לראש. סבבה. יש איזה דנק שקניתי בבילו. אוקיי. הדלסול, הנמוכה. איזה דנק, כן. איזה, זה היה בבילו, ב-100 שקל בערך, כאילו קניתי אותם, אה? 130. אבל מי סופר? קניתי אותם, הלכתי איתם פעם אחת, ופשוט תרמתי אותם, ואחר כך אני מסתכל, אתה אומר, פאק, זה על, לא יודע כמה מאות דולרים עכשיו בנעל הזה. אה, באמת? כן, תרמתי אותם, כאילו, כל פעם אחרי שאני לא הייתי הולך עם זוג, במיוחד שזה לא היו זוגות שהיו יקרים, כאילו, שדברים שהייתי מוצב, אני חייב להגיד משהו. כל האלה שאומרים, החיילים שאומרים, תמכרו לי את הנעל, אני חייל, אני שהייתי חייל ולא היה לי הרבה כסף לנעל, הייתי הולך לחנות עודפים, מחפש למה יש לי כסף כדי לקנות את הנעל. כאילו, הייתי הולך והייתי מוצא, היית מוצא את הדברים שאתה אוהב. אז זה לא שיש לי משהו נגד חיילים. שאלה, האנשים שכותבים את זה באמת, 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 זה אנשים שרוצים את הנעל לעצמם, או מחפשים לעשות איזה דיקרוקודים. אנחנו גם לא יודעים את זה, אנחנו לא מכירים. כאילו, אנחנו לא מכירים את זה. אתה נכנס לעמודים שלהם, ואז אתה רואה שהכל שם זה מחירות, אז... דיקרוקודיל אמרת? דיקרוקודיל, כן. אוקיי. אני לא יודע מה זה דיקרוקודיל. אני רק יודע שהייתי כאילו, שהייתי חייל, הייתי הולך לחנות של חולון שבדיוק פתחו, ולחנות של בילו שבדיוק פתחו, וחולון, והיית מנסה למצוא את המציאות, היינו מנסה למצוא את הדברים שאין לך הרבה כסף לקנות, אז אני אקנה משהו שהוא בא לי טוב. והיה אז מציאות, כי אף אחד לא ידע אז שזה שווה משהו. חלק מהכיף. בדיוק. והיום גם יש מציאות, אבל אנשים מעדיפים את מה שכולם נועלים, ואז זה ריסייל, ואז... היום יש, כן, פחות טוב, אבל לא. כאילו, זה לא כמו פעם שהיית בא והיית אומר, בוא, אני לא מאמין שמצאתי את זה פה. היום ביה לך איזה 3-4 סוחרים שכאילו מסתובבים ומחפשים וקונים ב-eBay, כאילו מוכרים ב-eBay ותוך כדי כבר בטלפונים ומצלמים. אז אני, הייתה לי איזושהי מציאה לא מזמן, שאט-אוט לרותם, הרד. טוב, בסדר, זה... רותם זה רותם. זה לא שהגעת במקרה, זה הוא... לא, אבל ראיתי פרסום שלו, שהוא פרסם. זה הסטור מנג'ר ששלח לך תמונות. לא, הוא שלח לכולם, וזה הייתה מציעה, כי בסוף זה נקנה, אתה יודע, מהאוטלט עצמו, אז כאילו, זה לא קלאסי, אבל זה כן עדיין מציעה מהאוטלט. עדיין קיים. כן. כן.
אוקיי, אז אני רוצה שנייה, גם אנחנו פה בכל הקטע הזה של טריידים ומחירות, אני שנייה צריך לעשות איזה רנט קטן, או בכל זאת שנדבר על הנושא הזה של, של מחירה וקנייה בקבוצות. אני, יצא לי למכור כמה נעליים לאחרונה, ונחוויתי קשות מכל מיני דברים, אז בואו שנייה נדבר מה לפי דעתכם זה do's and don'ts כאלה של מחירה וקנייה. יש לכם דברים שעולים לכם על הראש? אם לא, אז אני יכול... יש לך קבלה על הנעל שקנית לפני 7 שנים? למה אתה מוכר? מה, לא אהבת את הנעל? אוי, וואי, זה גרל אבל... כן, אני יודע, אני לא רוצה לשים, לא נועל אותם. רגע, אין לך קבלה? אין, אין קבלה. קניתי את הנעל לפני 10 שנים. מאיפה יש לי קבלה? גם אם יש קבלה עכשיו, זה דף נייר שהלך, נשרף. מאיפה אני בכלל קבלה? זהו, היום כולם רגילים שזה הכל דיגיטלי, ואז אתה מוצא משהו במייל, אבל כן. מה, מה היה לך? ותספר, שאני יודע מה... רגע, הנעל חדשה, שתי עוד משהו. הנעל חדשה, כן, אפשר תמונות של הנעל? היא חדשה. היא בקופסה, לא יצא מהקופסה. לא, לא, את זה אני יכול להבין. למה, מה? כי יש כל מיני פקטורי פלוז, יש כל מיני דברים היום, אתה יודע, עם ה-QC של נייקי, את זה עוד מייל לסבבה, בן אדם רוצה לראות פיזית שזה זה, עם... אתה יודע, עם איזה טג של שם, מילא. הנעל חדשה. תן לו את זה, תפרגן לו את זה, זה עוד בסדר, אתה יודע, אנשים פונים, אבל דברים כמו של, אותי בעיקר עצבן, וזה מה שרציתי להתחיל את הטופיק הזה, אנשים פונים אליך, בסבבה, אתה מפרסם תמונה אחת ורוצים לראות תמונות, רוצים לדעת עוד פרטים, רוצים לדעת את הכתובת ואת המספר הבית שאתה גר בו, סבבה, אבל אחרי זה זהו, פתאום לא עונים, מפסיקים. עכשיו בחיית, זה בקשה שלי, אולי זה, אתה יודע, אולי מישהו יקשיב שם בצד השני. די לפלייק. זה אפילו לא פלייק תמיד, אתה יודע, זה לא פלייק, כי מישהו מתעניין וזה סבבה, אני מבין שאתה מתעניין, אני מבין שאתה לא מעוניין. מבין שאפילו היה לך נחמד לעשות איזה negotiation, לראות בכמה אתה יכול להוריד אותי. בסוף תבואו ותגידו, אני לא מעוניין. תנו את ההודעה הזאת, או אתה יודע, את משהו לצד השני. אנשים הרבה פעמים אני מרגיש שפונים אליך, והם חושבים שאתה איזה נציג או נציגה של פוטלוקר באינסטגרם, שאתה כאילו פונה אליהם ואתה יודע, משגע אותם בזה, וכאילו, אז כאילו חלס. פניתם, רציתם להתעניין, רציתם לקבל את פרטים, מקובל. תגידו בסוף, שומע, לא מעניין אותי. סתם שיגעתי אותך עכשיו איזה חצי שעה בשאלות ובתמונות ובשד יודע מה. אז זה ה... אני חושב שהרבה מתוך זה, זה בגלל הפלטפורמה. כלומר, פייסבוק היום כל כך מקל עליך לקנות דברים, אתה פשוט גולל, והיום כבר ההודעות זה אוטומט, זה כאילו הכל אוטומציה, אתה פשוט שולח הודעה, והתשובה היא אוטומטית, והכל כאילו כל כך בקלות, במיוחד במרקט, שאתה כאילו, אתה יכול לשלוח כאילו 20-30 הודעות בדקה, ואתה בכלל שוכח למה שלחת. חבל שזה גם מגיע לנעליים, כי... ואני חושב שיש גם פערים, כאילו, אתה יודע, בין אנשים, אין מה לעשות. כלומר, הוא לא חושב שהוא עשה משהו לא בסדר. וחלק מהגדילה וההתפתחות של התרבות הזאת זה גם לדעת איך לסחור, ולדעת איך לקנות ואיך למכור. ואנחנו לומדים את זה. אנחנו לומדים את הדברים האלה עכשיו. עוד לא הגעתי לסוגיה שאתה רושם no trades בתחילת הפוסט, בסוף הפוסט, באמצע של הפוסט, ועדיין אנשים שואלים מעוניין בטרייד, או מה המחיר, שהכל, אתה יודע, הכל רשום. לא קוראים בכלל. לא קוראים, ואז מציק לי, אבל אולי זה רק אני. לא. בכל אופן, אם אתם לא מושפעים מזה, וזה סתם אני, כי ניסיתי למכור כמה נעליים לאחרונה, אז... תמכור באיביי, עזוב אותך. זה פחות כסף, אבל זה בלי כאב ראש. הוא רוצה שזה הנעל תגיע לקהילה פה, כמו הפודקאסט הזה. אבל אתה צודק. שכחו ממה שאמרתי. עכשיו, אני קצת, אתה יודע, הוצאתי קיטור. היו לך רגעים שאתה כבר נמצא בזה כמה, מ-2013, 2012. רגעים שאתה מרגיש שאתה אומר, כאילו, די נמאס לי, שלקחת הפסקה, שכאילו אמרת, אולי לא, אולי נמצא איזה תחביב יותר זול. אני יודע שאני מכור לזה, אז זה לא עובד הדברים האלה. זה כבר בקטע של מכור. גם אני אגיד לעצמי, אני לא אקנה את הנעל, או אני לא אקנה את זה. ואז אתה מסתכל, ואז אתה אומר, אוי, יש זוג חדש. טוב, נו, נקנה. 450 שקניתי יום שישי, לא התכוונתי לקנות אותם, רציתי אותם הרבה זמן. פתאום הם יוצאים, דרופ, שוק דרופ, אין לי מושג בך שזה הולך להגיע. אתה נכנס לתרב ואתה קונה, למרות שאמרתי, אני לא אקנה עכשיו זוג... אני קונה משהו אחר. לא, אני רוצה את הנעל, אני אקנה אותה. זה בעיה. אנחנו, לדעתי, כל מי שבתחום הזה הוא מכור, במיוחד אלה שהם ותיקים, וכבר כמה שנים זה כבר בלב שלנו.
להיכנס ולעשות את הרכישה, או להיפגש עם מישהו ולקנות את הנעל שאתה רוצה. לגמרי, אתה מצוחק כזה שאתה יכול להתעקע באיבי על איזה משהו שעולה דולר וחצי, ואז לראות אותו בדולר 25, ואז להגיד, לא, יש אותו בדולר, ואתה כאילו שעות מבזבז על הדבר הזה, ואז יוצא איזה דגם שאתה רוצה ב-850 שקל, ואתה אפילו לא ממצמץ, ופשוט קונה אותו. כן, אני חושב שכולנו שותפים לדבר הזה. כן. בעיה. כן, אז אוקיי, אז אנחנו כבר, אני רואה, מתקרבים לסיומו של הפרק. זהו. לאט לאט, אבל בכל זאת ככה אני רוצה איזו שאלה כזאת לסיום. קניה ווסט, הזכרנו את זה כבר כמה פעמים שהוא עוקב אחרי, איך זה קרה דרך אגב ש... דונדה. שקניה עוקב אחרי מתן, לא שאתה לא בחור מעניין או משהו, אבל בכל זאת... האמת, יש את הקטע של התמונה השחורה באינסטגרם. אוקיי. שצמתי את זה ואמרתי, טוב, אולי אני אתעורר יום אחד ואני אראה שהוא עוקב אחריי. בגלל התמונה. כי ראיתי שזה, כי הוא מתחיל לעקוב אחרי הרבה אנשים, זה היה בהתחלה. מה זה, תסביר לנו מה זה התמונה השחורה? זה כנראה הקאבר של האלבום שלו דונדה שהוא שחור. ואז אמרתי, אולי יום אחד אני אתעורר בבוקר ואני אראה שהוא עוקב אחריי, כי אני רואה פשוט שהוא מתחיל לעקוב אחרי כל האנשים שאני עוקב אחריהם באינסטגרם. ואז פשוט אני בחתונה, אני בברית של... בן של בדודה שלי, ואני רואה פשוט, פתאום עוקבים אחריי עוד איזה 60-50 איש, ואני לא מצליח להבין מאיפה ולמה וזה, ואז אחד מהם שולח לי הודעה כאילו בספרדית בכלל, אני עושה כאילו טרנסלייט, של איך קניה עוקב אחריך, ואיך אני יכול לגרום לזה שהוא יעקוב אחריי, כזה. אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני חושב שאתה טועה, כן. כן, ואז אני פשוט מתחיל לגלול אחורה, ואני קולט כאילו הראשון שהיה שם, זה כזה, קניה ווסט סטארט פולינג. עם אבי הכחול. ואני אני... באותו רגע בערך כמו הגיף של זה שזה כזה, כן, בערך ככה, וזהו. וזה עדיין, הוא לא הוריד את העוקב? אני בודק את זה פעם בכמה ימים. הוא לא ניסה לעשות איזה טריק כזה להעלות את העוקבים שלו? אני בודק את זה פעם בכמה זמן. בלעקוב אחרי ונדה. אז יש מצב שאתה כאילו יכול לשלוח לו הודעה וזה יגיע ישירות בלי איזה פילטרים, לא אם הוא עוקב אחריך, זה יש איזה... כן, יש איזה, לדעתי אם אני אראה פעם... ניסית? לא, אם אני אראה פעם אחת נגיד שורה סטורי שלי או איזה הודעה או משהו כזה, לדעתי אני פשוט במקום מתעלף או משהו כזה, רוב הסיכום שלי. אתם חושבים שקניה ווסט הוא באמת זה שמעלה את הפוסטים בזה? זה שאלה. אני גם אמרתי, אני גם אמרתי. למרות שלא מתאים דווקא לעשות את זה. זהו, זה מתאים לו כזה, באמצע הטיסה כזה, יו קניה, תרד וכזה, no, no, I need to follow some people. רגע, ואם בכל זאת אתה צריך לבקש עכשיו, אתה שולח לו ב-DM איזה הודעה של נעל, איזה נעל אתה מבקש ממנו? איזי, נייקי איזי, סולר. כן? דו סולר, כן. אשכרה, בכל זאת, זונח את האיזי. בסופו של דבר, האיזי של אדידס, כל זוג שתרצה, אתה תקנה. איזה שנאי, כי זה עדיין נשאר משהו שהוא unreachable, נעל של 4,000 דולר, 5,000 דולר, 6,000 דולר, לא יודע כבר כמה היא. זה הכל? שאתה נשאר בטח. שוב, יכול להיות שזה הרבה יותר. או את הבייפ, וואו, את הבייפ. הבייפ של graduation, כן. שגם את הסולר יש בארץ? וגם את הרד אוקטובר. וגם את הבייפ יש בארץ. כן, הוא קיבל כמה קללות ממני, הבן אדם. אז, טוב, מעניין. אז מתן, אנחנו רוצים להודות לך. שבאת והתארחת אצלנו. אני פה כל יום, אתם אלה שהתארחתם נראה לי. אז אנחנו גם מתארחים פה. זה נכון, באיזשהו מקום. באותה הזדמנות אנחנו רוצים גם להודות לסניקר בוקס שמארחים אותנו. תודה ענקית. וחוגגים את העשר שנים שלהם, והוציאו נעל של לקוק ספורטיף. ועוד יוציאו, ובדיוק היה שקה עולמית. אירוע מדהים. הלך טוב. בארץ זה סולד אאוט, אז תנסו לחפש בחול, אבל עדיין יש פה מהלבוש, מהלבשה, אז לכו על זה. וסליחה לסגי שהשארנו אותו עד מאוחר. סליחה, בערכה, ונתן קרפינובסקי, הגדול. האיש הטכני שלנו והרבה מעבר, הלב הגדול. לפחות הוא קיבל מתנה היום. כן. ורוני, תודה רבה. תודה רבה דודו, אנחנו מקווים להיפגש לעתים יותר תקופות. תקופות, פחות כן. פחות עסקות. לגמרי, פרק 8 יהיה ממש בקרוב מעבר לפינה. תודה רבה על ההאזנה והצפייה. תודה רבה. ביי ביי. ביי.